שלום, אנחנו שוב בפינתנו היומית, פינת ההלכה, נמצאים בסימן י' סעיף ז' ח' ט', הלכות ציצית, דיברנו על סוגי חוטים, אורך החוטים, אומר לנו השולחן ערוך בסעיף ז', חוטים שאולים הלוואה היא, דלא הדרי בעיניי או חדידי דמי. בן אדם בא ואומר, תשאיל לי חוטים. הרי ברור לנו שזה לא השאלה. אדם שבא ולוקח חוטים ושם בבגד שלו, על ידי שהוא שאל ממישהו, ברור שזה נחשב הלוואה. מה ההבדל בין שאלה לבין הלוואה? שאלה, אדם מחזיר את מה שהוא קיבל. הלוואה, אדם לוקח דבר מסוים ומחזיר בדומה לו, בכסף. אדם לווה כסף, הוא לוקח שטרות מסוימים, הוא מוציא אותם, ואחר כך הוא מביא אחר בערך נקוב זהה. אותו דבר כאן, אדם ששואל חוטים, הוא לא התכוון שאת אותו חוט יחזיר, הוא יחזיר חוטים דומים, אותו זהים, אבל לא אותם. אז לכן זה נחשב כמו הלוואה. כי תלית שאולה, כיוון שכתוב לכם משלכם, להם משלהם, אז אנחנו צריכים שהתלית תהיה שלנו, עוד נראה את זה, אם אדם יכול לברך על תלית שאולה. אבל אם החוטים היו שאולים, זה נחשב כמו הלוואה, מכיוון שהוא לא מחזיר את אותם פתילים, ולכן יהיה מותר לברך על ציצית עם פתילים ששאלו אותם, אפשר אומר, לבו אותם ומחזירים אחרים. סעיף ח' אומר השולחן ערוך, המשתחווה לבהמה, צמרה פסול לציצית. המשתחווה לפשתן נטוע כאשר לציצית, שהרי נשתנה. יש מקומות שעובדים עבודה זרה לבעלי חיים. אם יש איזשהו מקום, אני יודע מה, אם נגיד בהודו היו משתחווים לכבשים. אנחנו יודעים שהם משתחווים לפרות. טוב, זה הרבה יותר גדול, הרבה יותר נהנים מזה. אבל אם היו משתחווים לכבשים, הצמר של אותם כבשים פסול לציצית. אז אם בהודו היו משתחווים לכבשים ומביאים יבוא של צמר מהודו כדי לעשות ממנו חוטים, פתילים לציצית, היינו צריכים לבדוק האם הכבשים האלה מישהו השתחווה להם. כי אם מישהו השתחווה להם זה נאסר. אבל אם מישהו השתחווה לדבר נטוע, לפשטן, אז אנחנו רואים שזה קשר לציצית. כיוון שהשתנה, זה היה צמח ועכשיו הוא נהיה, כן, לבגד, הוא נהפך להיות לחוט משהו אחר. בכל מקרה אנחנו יודעים, כמו שאמרנו בתחילת הלכות ציצית, שהיום לא עושים פתילים מפשטן. סעיף ט' אומר השולחן ערוך, יעשה נקב באורך התלית, לא למעלה מגימל לצבעות, מפני שאינו נקרא כנף, ולא למטה מכשיעור, שיש מקשר גודל עד הציפורן, משום שנאמר על הכנף. ואם היה למטה ממלוא קשר גודל, היה תחת הכנף. ומודדים זה ביושר ולא באלכסון מן הקרן. במילים אחרות אומר לנו פה השולחן ערוך, איפה צריך להיות הנקב שדרכו אנחנו מכניסים את הפתילים כדי לקשור אותם לשם ציצית. אומר השולחן ערוך כתוב, על ציצית הכנף, זאת אומרת, על פינת הכנף, צריכים לשים פתיל תכלת. אם מה זה ציצית הכנף? פינת הכנף. מהי הפינה? אם אני שם בפינה פינה ממש, אז זה כבר משהו, כן, שהוא תחת הכנף. אני צריך שיהיה בכנף. ולכן, אם אני שם על כנפי בגדיכם, זה צריך להיות לא יותר רחוק משלוש אצבעות, ואומר 6 סנטימטר, ולא פחות מ2 סנטימטר ומשהו. זאת אומרת, בין, נקרא לזה כך, בין 2.5 סנטימטר לבין 6 סנטימטר, שם צריך להיות הנקב של הבגד, שדרכו מעבירים את הפתילים של הציצית. תודה רבה, כל טוב.